הללו בתקע שופר, הללו בנבל וחינור, הללו בטוף ומחון, הללו במינים ועוגב. הללו בצלצלי שמה, הללו בצלצלת הרוח, כל הנשמה תהלליה, הללויה. ושוב אדוני שבות עמו, יגל יעקב, ישמח ישראל. ותשוע צדיקים מאדוני, מה עוזם בצרה. ויעזרם אדוני ויפלטם, יפלטם מרשעים ויושעים, כי חסובו קירו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו, שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו, התעללו בשם קודשו, ישמח למבקשי אדוני, ירשו אדוני ועוזו, בקשו פניו תמיד. מופתיו ומשפטי פיו, זרע אברהם עבדו, בני יעקב בחיריו, ואדוני אלוהינו בכל הארץ משפטיו, זכר לעולם בריתו, דבר ציווה לאלף דור. ا
אשר קראת את אברהם ושמתו לישחק, ויעמיד על יעקב לחוק לישראל ברית עולם. למור לך אתן את ארץ כנען, חבל נחלתכם ביותם מתי מספר כמעט וגרים בה. והיית לכו מגוי אל גוי, מממלכה אל המחר, לא הניח אדם לעושקם ויוכח עליהם מלאכים. אל תיגעו במשיחי ולנביאי אל תראו, ויקרא רעב על הארץ כל מטה לחם שמע. שלח לפניהם לעבד נמכר יוסף, הנו בכבל רגלו ברזל בנפשו. עד עת בו דברו אמרת אדוני צרפתו, שלח מלך ויתירהו משה לעמים, ויפתח המועדון לביתו, הוא מושל בכל קניינו, לסון שרב בנפשו וזקניו יחכם, ויבוא ישראל מצרים ויעקב גר בארץ חם. תמו מאוד וירצי מאו מצרם, הפך ליבם לסנוע מו להתנקל בעבדיו. שלח משה עבדו ארון אשר בחר בו, שמו בם דברי אותותיו ומופתים בארץ חם. שלח חושך ויחשיך ולא מרו את דברו, הפך את ממם לדם וימת את דגתם. שרת ארצם צפרדי בחדרי מלכיהם, אמר ויבוא ארוך קינים בכל גבולם. נתן גשמם ברד אש להבות בארצם, ויח גוונם ותנתם וישבר עץ גבולם. אמר ויבוא הרבה וילק בין מספר, ויוכל כל עשב בארצם ויוכל פרי אדמתם. ויח כל בכור בארצם ראשית לכל עונם, ויוציאם בכסף וזהב ואין בשבטם כושל. סמר מצרים בצדם כי נפל פחדם עליהם, פרס ענן למסך ואש לעין לעין.
שאל ויבס אלם ולחם שמיים יסביהם פתח צור ויזובו מים הלכו בציות נער כי זכר את דבר קודשו את אברהם עבדו ויוציא עמו בססון ברינה ויתן להם ארצות גויים בעמל לאומי וירשו בעבור ישמרו חוקם ותורותיו ינצורו תחולל ארץ ותבל ומעולם ועד עולם התל תשב אנוש עד הקל ותאמר שובו בני אדם כי אלף שנים בעיניך כיום אתמול כעבור והשמורה בלילה חציר יחלוף בבוקר יציץ וחלף לערב ימולל ויבש כי חלינו ביפיך ובחמתך נבלנו שתה עוונותינו לנגדך עלומנו לימור פניך כי כל ימינו פנו בעברתך גילינו שננו כמו הגה אמש שנותנו בהם 70 שנה ועם בגבורות 80 שנה ורוחבם עמל ואבן כי גם שחי איש ונעופה מי יודע עוז הפך וחירתך למנות ימינו כנודע ונביא לבב חוכמה שוב אדוני עד מתי וינחם על עבדיך סבאנו בבוקר חסדיך ונרננה ונשמחה בכל ימינו שמחנו כי מות אין איתנו שנות ראינו רע יראה לעבדיך פעוליך ועדנך על ביניהם והיא נועם אדוני אלוהינו עלינו ומעשה